בוקר טוב לכולם, לכל באי סדר בוקר. אני מודה שלהשתמש במילה בכותרת סדר בוקר יש לי לגביי חוויה מיוחדת. בכל 5 שנותיי בישיבות אני חושב שזה סדר בוקר היחידי שהגעתי בזמן. מכל מקום, היום אנחנו נחזור קצת אחורה כפי שאתם רואים על הכותרת. הכותרת שלנו היא עץ קדוש. נחזור לפגישה הראשונה שלנו, אבל הפגישה תהיה מעט שונה. אחרי שדיברנו על ההגדרה כמעט תיאורטית של העץ הקדוש, על פי הניתוח שעשינו לסיפור שהתייחס לאלמה, בדברים שמסר לנו, העביר לנו, לא כתב, שמואל בן שמשון ב-1210, אני רוצה היום לעבור לשני דברים נוספים. אני רוצה לפגוש את העץ הקדוש בקהילה. אנחנו נפגוש סיפור, מי שכבר דפדף בתשדיר כבר מכיר אותו. אני רוצה לקרוא סיפור של התנהלות בתוך הקהילה סביב עץ קדוש. אבל קודם לכן אני רוצה לחזור לעוד דבר אני שמח להזדמנות לחזור, כיוון שאת הדבר הזה אנחנו צריכים להשריש על מנת להבין את השפה הזאת שאנחנו מנסים להקנות לעצמנו במהלך 5 השיעורים, 5 הפגישות שיש לנו באותו סדר בוקר הנזכר, וזה את הסיפור עצמו. אמרנו כבר, הטקסט המקודש, המילה מקודש גדולה על הביטוי, אבל הוא לפחות יובן. הטקסט של הקבוצה שאנחנו מדברים עליה, של הציבור המאוד אמורפי שאנחנו מדברים עליו, הוא הסיפור. לסיפור יש משמעות מיוחדת. המסרים עוברים לא דרך פסיקות, לא דרך ממרות, לא דרך משניות ולא דרך תוספתות, אלא דרך סיפורים. גם בסיפורים יש גוונים, אין לנו זמן לעסוק בהם, למרות שעכשיו קצת זה יעלה. למה אני מדגיש את זה? כיוון שאני עכשיו, אנחנו נתקל בסיפור. עד היום ראינו סיפורים שבעצם היו חצי תיאולוגיה. גם הסיפור לגבי אלמה, העץ באלמה, וגם אתמול לגבי המעיין הפועם במערה במירון, אלה היו טקסטים כמעט תיאולוגיים, זה היו תופעות שהוגדרו על ידי הכותב האלמוני, או הכותבים, או המעבירים, המספרים, כאשר הם תיארו תופעה דתית לגמרי. היום הסיפור הזה, שהוא גם מקורו שם, הוא לא סיפור מאוחר, סיפור שמתחבר בקהילה, בא לספר את פלאי העץ, את כוחו של העץ, את מדוע העץ הקדוש הזה צריך לעניין גם אנשים שהם טיפה מחוץ לקהילה. אני מניח, אני יודע את הדבר הזה מסיבה פשוטה. הגיע לידי קובץ של סיפורים כזה, והקובץ הוא מלאכותי, כיוון תוך כל סיפור מופיע מוסר בדוי, כלומר אדם שכאילו עובר ממקום למקום, והוא אוסף את הסיפורים. אני אקריא לכם התחלה כדי שתראו. מעשה היה על קברו של רבי אלעזר בן ערך. היה חכם אחד ששמו רבי יוסי, זאת הדמות הבדויה. שמו רבי יוסי, הוא בא לכפר ושמו אלמה, והוא בא להשתתח על קברו של רבי אלעזר בן ערך, ואז מגיע אליו מישהו, כן? והיה שמח, אמר לו איש יהודי זקן, ראש בני הקהל היושבים, בוא והודיעך. כלומר, יש את הסיפור של הקהילה, של הכפר, ואת זה הוא מספר לאדם שעובר ממקום למקום, ואוסף סיפורים כאלה. מניין אני יודע? כיוון שיש לי בתוך אותו קובץ, בתוך אותו כתב יד, כתב יד גינזבורג שרשום לכם שם למטה, שיש בו סיפורים רבים, יש 2 סיפורים צמודים, האחד מתייחס לעמוקה, הראשון מתייחס לאלמה, זה שפתחתי בו עכשיו, והשני מתייחס לעמוקה, וזה שמתייחס לעמוקה מתחיל כך, אמרו אנשים מגידי אמת, בהיותו מהלך בגליל העליון. כלומר, הוא מתייחס לאותו יוסי שמהלך בגליל העליון ועובר ומלקט סיפורים מהכפרים השונים, שבכל כפר יש לו את המקום הקדוש שלו, ויש לו סיפור מופת להוכיח את כוחו של המקום הקדוש. עד כאן אני מניח שזה ברור. כלומר, יש לנו, הייתי קורא לזה כך, יש לנו קובץ גלילי של סיפורי מקומות קדושים מן המאה ה-13, מניין לי זה מהמאה ה-13, כי א', יש סימנים ברורים, כפי שתראו מיד, שזה מהתקופה הצלבנית, שהיא מסתיימת ב-1291 עם כיבוש אקו על ידי הממלוכים. ויותר מזה, הסיפור הראשון שלא קראתי בו, שרק אמרנו על הביותו מהלך, מתאר את כיבוש צפת, מצודת צפת, על ידי בייברס ב-1266, ואת כוחו הגדול של העץ בעמוקה, העץ שמיוחס ליונתן בן עוזיאל, במהלך הצבאי המזהיר הזה של בייברס הממלוכי. אז יש לנו קובץ, הקובץ הוא בוודאי שלב מאוחר, יש לנו סיפורים שניתן אולי לחשוב איך הם התחברו ומה, אבל זה לא מענייננו ברגע זה, כי מה שמעניין אותי כרגע זה לקרוא את הסיפור עצמו,
כטקסט ביניים, לא כטקסט שמספר את התופעה הדתית עצמה, כמו שראינו במירון אתמול ובאלמה שלשום, אלא כבר את הקהילה, איך הקהילה חיה עם העץ הזה, איך היא מפיצה אותו, ובעיקר איך היא חובה את כוחו, את כוחו בעשיית מעשי ניסים. אבל זה כמובן כללי מאוד, ואנחנו נקרא את זה לאט לאט, כיוון שאין שואה שאין בה חדש. ועל כן אני מקווה שהזמן שיעמוד לרשותנו יספיק לנו, ואני מקווה שתשימו לב לסיפור הנהדר הזה, שנקרא אותו, אני זכיתי אפילו לראות אותו בכתב היד עצמו בספריית המדינה במוסקווה, בכתב יד גינסבורג עצמו, ולקרוא אותו, כלומר שיש לנו כאן את הנוסח המדויק ביותר, אבל זה לגמרי לא משנה. גם אם הוא לא היה מדויק, תזכרו דבר אחד, סיפור מהסוג הזה אין לו כותב, הוא מסופר כל הזמן, כל מיני אנשים מספרים אותו, כלומר שאין לו גרסה אחת חד משמעית, אבל הנה הגרסה שלנו, גם אנחנו מספרים אותו. היה חכם אחד ושמו רבי יוסי, כבר דיברנו, מעשה היה על קברו של רבי אלעזר בן ערך. זה לא בדיוק כותרת, זה משפט פתיחה. קודם היה מעשה באילנו של יונתן בן עוזיאל בעמוקה. עכשיו יש מעשה היה בלעזר בן ערך, כלומר הוא עובר ממקום למקום, כך אני מעריך, יש לי רק שתי דוגמאות, אבל קשה להעריך את זה אחרת. מעשה היה על קברו של רבי אלעזר בן ערך, אתם רואים כבר שפה זה מוכרע, כשאנחנו דיברנו על אלעזר, אמרנו שאנחנו לא יודעים איזה אלעזר, אלעזר סתמה כזה, רק אחורה ניתן לנו את אלעזר בן ערך, אלעזר בן עזריה, אלעזר בן אורקינוס, כלומר אי ידיעה, אבל פה זה מוכרע, בסביבה הקרובה, הבחירה היא באלעזר בן ערך, ולא באלעזר בן עזריה, שזה בחירה אחרת לגמרי, אבל לא נעסוק בה כרגע. היה חכם אחד ששמו רבי יוסי, ובא לכפר ששמו אלמה, ובא להשתתח על קברו של רבי אלעזר בן ערך, ומצא על קברו אילן סרק, דומה לאילנו של יונתן בן עוזיאל. כמה שמלן? אילנו של יונתן בן עוזיאל הוא גדול, ידוע, מאוד מפורסם. כך שבתוך הגליל אני יכול להגיד, אתם זוכרים את האילן ההומי עמוקה, הענק הזה שנמצא על קברו של יונתן בן עוזיאל, העץ שאני הולך לספר לכם עליו כרגע, גם הוא עץ סרק, שאגב רוב העצים הקדושים הם עצי סרק, והרבה פעמים זה גם מודגש. גם הוא אילן דומה לאילנו של יונתן בן עוזיאל. עכשיו שימו לב למשפט שהוא חשוב לי ביותר, ואני מקווה שאני אצליח לשתף אתכם בחשיבותו. ובעודו מסתכל ומשבח לאדון הכל שבראו, והיה שמח בהד יופי דליותיו. שימו לב, מה האיש הזה עושה? הוא עומד מול האילן, מתפעל לאדון הכל, מודה לאלוהים על שברא את האילן הזה, על יופיו ויופי דליותיו, כלומר ענפיו. ביטוי מקראי, מילה מקראית, בסדר? שימו לב להדגשה, הוא לא פונה אל העץ, הוא לא מתייחס אל העץ, הוא מודה לאלוהים על יופיו של העץ ומשבח לאדון הכל. ואז פתאום מופיע המוסר האמיתי. עד כאן אמרתי, זה הדמות הבדויה. ועכשיו מופיע לנו המוסר האמיתי. המוסר האמיתי, איש יהודי זקן, רגע, סליחה, לא העברתי את הזהו, מתנצל. כולם רואים את זה? כן, אני מניח שכן. אנחנו נמצאים כרגע בשורה הרביעית, החמישית. דע כי בכל ערב, סליחה, ובעודו מסתכל, אמר לו איש יהודי זקן, ראש של בני הקהל היושבים בכפר הזה, בא ראש הקהל, הוא כמובן המייצג האמיתי של כל הסיפור הזה, ואומר לו משפט נפלא. בוא והודיעך אמת, אשר ראו עיניי ועיני רבים מהכפר הזה באילן זה. זה משפט שנראה סתמי, משפט יפה, לא, משפט חשוב, הוא הרבה יותר חשוב. אם תיקחו למשל סיפורי מסע, שזה יהיה בנימין תודלה בקטע הפתיחה, שזה יהיה פתחי מרגנסבורג, אני לא בטוח כי זה טקסט מסובך ביותר. זה יהיה אפילו הברון איש מינכאוזן, איש אמת ידוע כזכור, תמיד יהיה משפט שיגיד דעו לכם, אני אחראי לאמת הזאת. זה משפט שמתווסף תמיד לדברים שבעל פה שהם דורשים חיזוק. כי הדבר שבעל פה הוא תמיד מפוקפק. ראינו את זה גם בהקדמה של מנחם החברוני, שהוא מוסר איך הוא מסביר מדוע כל המסורות שהוא מביא הן מסורות אמיתיות. כן, עוד פעם, כי הוא שמע את זה באוזניו מפי האנשים עצמם.
האמירה הישירה היא חשובה ביותר בטקסטים שבעל פה, בטקסטים אוראליים. והנה כאן הוא בא ואומר, בוא ואגיד הודיעך אמת, והוא אוטומטית כבר יודע, אמת אשר אני עצמי ראיתי, לא קיבלתי זה לא מאבותיי ולא מאבות אבותיי, אני ראיתי וכל בני הכפר, עיני רבים מהכפר הזה. זה משפט הכרחי בטקסט מהסוג שאנחנו עוסקים כרגע. עכשיו אנחנו עוברים לסיפור עצמו. דה, הקטע הזה חשוב עוד יותר, אני מרבה במשפטים חשובים היום אני רואה, הקטע הזה אבל חשוב מאוד, שימו לב היטב. דה כי בכל ערב שבת, שימו לב לתאריך, ערב שבת, יהודים וישמעאלים ידליקו נרות על צדיק זה ושאר הצדיקים נקברים כאן. בערב, כל ערב שבת מתחולל כאן משהו, אני אגדיר אותו מיד, אבל אני מחכה לעוד חצי משפט שיבוא עוד רגע, גם יהודים וגם ישמעאלים מדליקים נרות על צדיק זה ושאר הצדיקים הנקברים כאן. אתם זוכרים שיש כאן בלבול מי הצדיקים שנמצאים כל מיני אלעזרים. אז הוא מוסיף את זה. כי כולם יודעים שיש מה איזה אלעזר, כל מיני אלעזרים. למרות שכפי שאני אמרתי לכם, בעצם יש פה אלעזר אחד ויחיד, רק שהדיון הוא מי הוא אותו אלעזר. אבל זה לא ענייננו כרגע. היהודים, שימו לב, מכאן מתחיל המשפט שאני רוצה שתשימו לב היטב. היהודים מדליקים הנרות מפני כבוד השבת וכבוד הצדיק. כן? עוד מעט שבת, ערב שבת, הפולחן, הריטואל הקבוע, להדליק נרות מתחת לעץ לכבוד השבת ולכבוד הצדיק. בסדר? הישמעאלים גם עושים את אותו הדבר עצמו באותו מקום עצמו. והישמעאלים מפני כבוד הצדיק, שזה משפט אמיתי לגמרי, לא מכבודו של אלעזר בן ערך, מכבודו של הצדיק שהם גם יודעים שנמצא פה, להם יש את הצדיק שהם יקראו לו בשם אחר. כלומר, כולם מסכימים שכאן יש מקום קדוש שכולם שותפים בו. אחד יקרא לו כך ואחד יקרא לו אחרת. אבל הם גם עושים את כבוד הצדיק, אבל גם בגלל כבוד יום השישי, שהוא יום עידם, אשר לקחו אותו לחוק. היום השישי הזה הופך להיות פתאום איזו שותפות יהודית מוסלמית. הישמעאלים זה בגלל שזה יום עידם, היהודים כיוון שזה ערב שבת, עכשיו שימו לב לדבר המפתיע. כמו שעשו הנוצרים ביום אחד בשבת. על ידי אבחת עת או לשון, נמצאים כאן הנוצרים היהודים והישמעאלים תחת כיפת עץ אחת. פתאום הפולחן בעץ באלמה הופך להיות איזה פולחן אקומני. איזה ריטואל אקומני, משותף לכל הדתות בעולם. שנמצאות שם, נוצרים, יהודים, מוסלמים, כולם מתכנסים תחת העץ. הנוצרים נמצאים קצת רחוק, זה כמו הנוצרים, אבל תכף נראה שיש נוכחות נוצרית. מי זה הנוצרים? פשיטה. אנחנו נמצאים עדיין בתקופה הצלבנית, לפני 1291, בתוך סיניוריה הגלילית, ואדון הכפר הוא נוצרי. כן? והוא חלק, הוא נקשר במשפט אחד, מתוחכם מאוד לטעמי, תחכום של אדם פשוט שרוצה להכיל תחת כנפי משפט אחד כמה דברים, כולם מוכלים תחת מקום קדוש אחד, תחת, הייתי אומר, לא יום, אבל תקופת זמן מוגדרת מאוד אחת, מיום שישי עד יום ראשון, כולם נמצאים במקום אחד. בסדר? זה מסר שאני לא מכיר באף טקסט ארץ ישראלי, ודאי לא מהטקסט העממי הפשוט. כלומר, זה שוב מחזק לנו את המהלך שדיברנו עליו כבר, על המקומיות, על הרגיונליות, על האזור שהוא זה שמכתיב את הדברים, וגם כנראה קצת יותר, ואני לא רוצה כרגע להיכנס לניתוחים מעבר למה שדיברתי ברגע זה. עכשיו מגיע עיקר הסיפור, שהוא לא כל כך עיקר מבחינתי. מבחינתנו עיקר הסיפור, אין משפט שאמרתי עד הרגע הזה, שהוא לא עיקר מהעיקרים שהסדרה שלנו אמורה לעסוק בו. ויהי היום, יום שישי בין השמשות, הדליקו, שמים לב שזה כך זה בכתב היד, הדליקו נרות רבות ואבוקות גדולות עד שגדלה להבה בליל שבת ותעלה האש ותבער בעצי אילן. כן? היה יום אחד שבו קרה או תאונה או אולי לא תאונה, אולי מעשה פלאי, אלוהי. שימו לב כמה הלשון כאן מדויקת. הוא לא מתאר כאן עדיין אסון. הוא מתאר כאן שמדליקים נרות רבות, גם הישמעאלים, גם היהודים, אולי גם אדון הכפר שולח משהו, אבוקות גדולות,
עד שהלהבה גדלה, זה לא ביטוי שלילי, זה לא ביטוי של קטסטרופה. בליל שבת עולה האש והעץ כולו בוער. ברור שעכשיו אנחנו צריכים לעזוב את העץ וללכת למאמינים, לאנשי אלמה. איך הם עוברים את זה? שזה סיפור אחר לגמרי. כלומר, אנחנו הקוראים רואים פתאום להבת ענק במקום הקדוש. בסדר? ויהום הכפר לאמור, ראו, אילנו של צדיק בוער באש. המקום הקדוש בוער באש. הצדיק לא ידוע מי הוא, מישהו, משהו. הצדיק כאן זה האנשה, כמו שדיברת קצת אתמול. האנשה, המקום הקדוש בוער באש. האילן בוער באש. ויראו היהודים, כולם איתי אגב? כן, אני צריך לעבור דמוד. ויראו היהודים, אני קורא פשוט מדף לפניי, אני מתנצל, לכן זה קרה קודם. ויראו היהודים, כי אילנו של צדיק זה שבוער באש ולא יוכלו לחבוטו. הנה פתאום הנמחה של הסיפור, הנמחה של הסיפור, מהתיאור של האילן הבוער באש בערב שבת, של המקום הקדוש שבוער כמו נר שבת אחת גדולה, גדול, היהודים מפרשים את זה בדרכם שלהם, כדרכו של אדם פשוט, שלא תמיד יכול לקרוא את התיאולוגיה לכאורה. ויראו היהודים כי אילנו של צדיק זה שבוער באש ולא יוכלו לחבוטו מפני השבת. הסוגיה הזאת היא סוגיה אגב ידועה, אנחנו מכירים אותה במסכת שבת, גם בירושלמי וגם בבבלי, של, בסיפור בציפורי שהייתה שריפה ואז שואלים אם מותר לפנות לרגועים או לא, זה לא זה, כאן הסיפור הוא אחר לגמרי. אולי זה רומז לפרשה של שריפה שפורצת בתחום של יהודי ושגויים מעורבים בו, אבל המעורבות של הלא יהודים פה היא אחרת לחלוטין והרבה יותר מעניינת, ואני למרות האהבה שלנו תמיד למצוא איזה רפרנס בתלמוד, במקרה הזה אולי יש איזה משהו קל, אבל זה לא הסיפור עצמו. ויחלו פני הישמעאלים לחבוטו. הדבר הראשון שהם עושים, הם פונים לשותפים שלהם, לאנשים שהאילן הזה גם שייך להם באיזושהי צורה. אבל פה יעשה מעשה מתוחכם ביותר. פה באיזה טריק תחבירי, לא לשוני, תחבירי, היהודים בניסוח הסיפור הזה התפסו בעלות טיפה יותר מאשר הישמעאלים. ויחלו פני הישמעאלים לחבוטו, ויראו הישמעאלים מגשת אליו. הם רוצים לגשת אליו, אבל הם חוששים מלגשת אליו, מבלי רשות אדון הכפר, יש כאן שלישייה אמרנו. יהודים עליונים מבחינת העץ, הישמעאלים מעט מתחתם, ויש אדון הכפר, שהוא אדון הכפר. והם חוששים, למה הם חוששים בעצם? כדי לחבות שריפה, צריכים לקבל אישור של אדון הכפר? ברור שהסיפור בא לתת כאן את העניין האקומני הזה שדיברתי עליו קודם. מה הבעיה? יש שריפה בכפר, בוודאי שמחבים אותו, א' ב' של כל דבר. אבל פה הצד התיאולוגי מתופס. למה שיהיה צד תיאולוגי בכלל ליומיום בתוך הכפר שיש בו יהודים מוסלמים ונוצרי אחד, או כמה נוצרים, לא יודע כמה היו. אבל הם רוצים את האישור של הנוצרי. הם מבקשים את האישור, עזבו את המילה נוצרי, את האישור של אדון הכפר שהוא איזה מין סמכות דתית אחרת. לא הנוצריות שלו כאן חשובה. שימו לב, יש כאן דבר שהוא בעיניי מדהים. סליחה על השימוש בביטוי הוולגרי מדהים, אני לא מצליח לבחור כעת ביטוי יפה. יש כאן משהו מיוחד במינו. ויודיעו לאמור, אילנו של צדיק רבי אלעזר בן ערך בוער באש. היטיב בעינך שנדעכוהו הישמעאלים? מין, אתם רואים, שמים לב בניסוח, שזה ניסוח מכובד, כן? היטיב בעיניך שנדעכוהו אנחנו, בגוף ראשון רבים, הישמעאלים? ואז הוא שואל את השאלה הפשוטה ביותר, ובזה הוא נותן קדימות ליהודים. למה היהודים לא יעשו את זה? הרי זה העץ שלהם. למה לא תדעכו ישראלים בני עמו? הרי אלעזר בן ערך הוא יהודי. למה בני עמו לא יעשו את זה? שימו לב, זה דבר מפתיע, לאור מה שדיברנו, אבל אני לא ארחיב בזה כרגע. ויאמרו הישמעאלים לא יוכלו לחבוט כי שבת היום. הם לא יכולים לחבוט. בזה זה קצת רומז באמת לשאלות האלה שדיברנו קודם בקסטרה דציפורין בבבלי שבת. ואמר להם, גם ירושלמי, סליחה, אם אני לא טועה, אבל אל תתפסו אותי בלשוני. ואמרו הישמעאלים לא יוכלו לחבוט כי שבת היום. ואמר להם,
עכשיו מופיע כאן משפט שבעיניי הוא, אותי בפעם הראשונה שנתקלתי בכתב היד הזה ונתקלתי במשפט, איך אומרים בביטוי שאני לא יכול לסבול, נשמטה הלסת. כלומר, נדהמתי. אחר כחפץ אלוהים, שיבער אילן צדיק בלילה, אשר לא יוכלו הישראלים לחבוטו, אל תחבו אתם. הוא אומר כאן משפט לגמרי תיאולוגי. הוא לא מדבר מהמקום הצלבני שלו, אפילו לא מהמקום הנוצרי שלו. הוא מדבר משותף, מאיזה מין סוג של שותפות מסוימת, שמתחוללת במרחב הקטן הזה של הכפר אלמה, או של הסניוריה. שימו לב, אם אחר כך חפץ אלוהים, שיבער אילן צדיק בלילה, הרי לא אתם, המעשה הדתי הזה, הנורא, הנורא במובן הכפול של המילה, שהאילן הצדיק דולק, בוער בלילה שיהודים לא יכולים לחבוט אותו, איך אתם יכולים לחבוט את זה? אל תחבו אתם, אם הוא רצונו של צדיק זה, להניח את אילנו זה שתוכלי אוהש. הוא כבר לוקח את הפירוש הפשוט, שמה שברור הוא שהאילן יישרף כליל, ייעלם. אז הוא אומר, אם זה רצונו של הצדיק, כל הצדיק הזה זה, כל העץ הזה, הוא אלוהי, הוא פועל בגזרות אחרות, לא במחשבה שלנו כפי שבאה לביטוי בדיון ביניכם לבין היהודים. אם זה רצונו של הצדיק, כך יהיה. זה רצונו של האל. וכן, המשפט הבא הוא לא רשעות לדעתי, אבל אתם ישמרו פן תיגעו בו, ואל תעברו את מצוותי, פן תחייבו ראשיכם אליי. אתם תעשו מעשה נורא אם אתם תחבו את זה. הרי ברור שהצירוף אילן בוער, שבת וחוסר יכולת לחבות, הוא עניין דתי. הוא לא איזה תאונת דרכים, הוא לא איזה תאונה שקורית באלמה. זה מעשה של ממש. ואני, הנוצרי במקרה הזה, שאני אדון הכפר כבר, הוא לא מדבר על כנוצרי, הוא מדבר כסמכות הגדולה. אומר לכם, אל תעיזו לגעת בדבר הזה, זה לא עניינכם. אולי אפילו הוא רוצה להגיד, זה חילול הקודש. אבל אתם ישמרו פן תיגעו בו, ואל תעברו את מצוותי זאת, פן תחייבו ראשכם אליי. וישובו כולם איש לביתו, ויעזבו את האילן בוער באש, וכמובן, כפי שאתם יכולים לנחש, וכבר בטח קראתם, וישכימו בבוקר אם נשאר מהאילן ענף בלתי נשרף, חזרנו לסיפור הסנה, וישבע זקן באלוהים שלא מצאו באילן רושם של אש, אבל מצאו שלם כאשר היה תרם עלות בו אש. זה פשוט וברור וצפוי, אבל זה יוצר לנו סיפור עגול לגמרי של איך אנשים מתייחסים לכוח האלוהי הזה, שמזהים בסביבתם, אבל מה שמיוחד פה זה מה שאני קראתי אקומניות, ואני לא רוצה לחזור לזה כרגע. לא בגלל שאני לא רוצה, אלא בגלל שאין לי זמן. יש לנו שני דברים שאני חייב ליומור. הדבר הבא, שימו לב למשפט החתימה. משפט החתימה הוא יפה מאוד. והשם יתברך ויתעלה, נתן רשות לנפש הצדיק הזה להראות זאת לעיניהם בגלוי. כלומר, אלוהים נותן את הרשות לנפש הצדיק, לכוח מושאל ממנו, סוג של שכינה נגיד, כדי להראות את כוחו. זה משפט שהוא בעיניי לא ברור. הוא יכול להיות משפט באמת, כאילו שאנחנו נכנסים לעולם התיאולוגי הפנימי של היהודים הפשוטים האלה בגליל. המילה פשוטים רק אומרים שזה הם לא אוריינים, הם לא פשוטים בכלל. או שזה אפולוגטיקה. אני נוטה לפירוש השני. שמי שכותב את הסיפור הזה מאוד מודע לביקורת אפשרית על כל עניין העץ. ועל כן, בואו נחזור רגע למשפט הפתיחה. מה הוא בא, מה הוא עושה כשהוא מגיע למקום? שאת זה כותב העורך, לא המחבר. בעודו מסתכל ומשבח לאדון הכל. הוא מקפיד להגיד, אין פה עבודת עצים. אני משבח את אדון הכל שעשה את העץ. שימו לב כאן למטה. והשם יתברך ויתעלה נתן רשות לנפש הצדיק הזה. להראות אותה עיניהם בגלוי. יש כאן מודעות לבעייתיות של עבודת העץ. יש כאן מודעות גבוהה בכל הניסוח הזה, המילה גבוהה תמחקו. יש כאן מודעות לעובדה שהעניין הזה של סיפור ניסים של עצים, זה לא ניסים אפילו, זה לא נס, זה מין תיאור של התנהלות אלוהית מסביב לעץ, שזה קצת בעייתי. מה שאנחנו אוהבים לקרוא לזה פגניות, בטעות, כן? מה שאנחנו אוהבים תמיד לשאול, איך הם עושים, הרי זה כך וכך. הוא מודע לגמרי, מי שכתב, מי שניסח את זה, מודע לחלוטין לפרובלמטיקה של עבודת העץ. והוא גם בפתיחת הסיפור וגם עכשיו.
והשם יתברך ויתעלה, נתן רשות לנפש הצדיק הזה, להראות זאת לעיניהם בגלוי, לראות וליהנות בו מהעץ. ושעת רצון הייתה לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו שימו לב, המילה שעת רצון פגשנו בה, אני השתמשתי בה, אילופיה, השתמשתי בה פעמיים במהלך הפגישות שלנו, ושעת רצון זאת נקודה מאוד חשובה בעולם הדתי הזה שאנחנו מדברים, והנה פה הוא משתמש בה במפורש. אתם זוכרים שעת הרצון, הגיחה של המים ורגע הזו, אבל לא רוצה להיכנס לזה, כיוון שאני רוצה להספיק להציע בזהירות רבה, ומתוך אפילו חרדה מסוימת, פירוש מסוים למשנה שכולכם מכירים, ושיש לה יותר פירושים, אני חושב, מאשר כל משנה אחרת שאינה הלכה בשישה סדרי משנה. הנוסח שאני הבאתי כאן זה הנוסח שמופיע בפירוש המשניות לרמב״ם. המשנה הזאת, מדוע אדם שהולך בדרך, כן, ושונה ומפסיק, הולך בדרך ושונה, הוא מפסיק ממשנתו ואומר מנעי לן זה, מנעי ניר זה, מדוע הוא מתחייב בנפשו? כמה דיוטות נשתברו וכמה דיוטות נשפחו וכמה עיתים נשתברו על השאלה הזאת, למה אדם מתחייב בנפשו אם הוא אומר מנעי אילן זה? לכם השאלה הזאת פתורה לחלוטין, כי זאת עבודה זרה. זה שכתב את זה כאן פשוט מתייחס במפורש לפולחן העצים או לנוכחות הדתית של העץ בסביבה. מובן? זה מה שאומרים. מה אומר רבי שמעון, או יש לזה, זה נמסר על ידי כמה תנאים, לא סתם בחרתי כאן בנוסח של הרמב״ם, אבל זה לא ענייננו. המהלך בדרך, אדם הולך בדרך ושונה, כמו שצריך, לומד. פתאום הוא נעצר ואומר, מה נאה אילן זה ומה נאה ניר זה. ודאי כל אחד שואל, מה זה הניר? למה ניר? מה עושה פה ניר? מיד נגיע. ומה נאה ניר זה? מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. מי שאומר מה נאה אילן זה, כמו שאמר, אותו רבי יוסי שמהלך בדרך ומודה לאלוהים על יופיו של האילן, הנה לכם בדיוק אתם רואים אותו פה במשנה. בסדר? זה סוג מתוחכם של ההתייחסות לעץ הקדוש. מה נאה אילן זה ואלוהים שעשאו. אבל זה כמובן כבר הניסוח האפולוגטי הנקי, או כמעט הייתי אומר הרציונלי יותר, כאשר ברור שפולחן העץ עצמו הוא כפשוטו בעיני האנשים הפשוטים שלא שואלים את השאלות התיאולוגיות המתוחכמות. אני לא יודע אם תקבלו את הפירוש שלי, אני חושב שהוא נאה, לא האילן, הפירוש, ואני רוצה לפרש רק להוסיף את מה נאה ניר זה. ניר זה זה לדעתי ההכללה. אילן זה זה הדבר החשוב ביותר, אבל אותו דבר יהיה על מעיין, על אבן, על כל דבר. הניר זה השטח הגדול שבתוכו מזהה היהודי הגלילי את השינוי, את כל מה שתיארתי אתמול בקטע שציטטתי מדבריי שלי, שמי שהיה פה, אני מקווה שזוכר, ואם לא, אז הוא יכול להבין מאליו על מה מדובר. הניר זה הדבר הכללי. האילן זה הפרט שמדגיש ומצייר את כל הסיפור, ולדעתי המשנה הזאת מתייחסת במפורש לכל מה שאנחנו עוסקים במהלך השבוע הזה. הגענו לשעה 9:29, משמע לפרק השאלות. טוב. אתמול בסיפור דובר, גבי, אתמול בסיפור דובר על המערה בגליל התחתון, שזה מושג שמוכר כבר משנה, ואחר כך טענה שדובר על אתר במירון שנמצא. כיצד ניתן להסביר זאת? לא ניתן להסביר זאת. פשוט, המערה נמצאת במירון, נקודה. וזו טעות קלאסית בין תחתון, קודם כל זה נכון. גם ההופעה של הגליל התחתון, גם אצל פתחיה, היא מופיעה גם בסיפור הקודם. זאת הסיבה גם שהכותב טעה, פשוט מאוד. אבל המערה הזאת נזכרת שם, כפי שאתם זוכרים, נזכרים שם קברי הלל ושמאי ותלמידיהם. הסיפור על קברי הלל ושמאי חוזר כמעט בכל תיאור של מירון. ממילא אין שום ספק שמדובר במירון. מה עוד שסיפור המים, גם אני ראיתי לכם אתמול, ראינו ממש בשנייה אחת חלפנו על פי הדברים של שמואל בן שמשון על הביקור עם ראש הגולה בתוך המערה, שם נאמר במפורש שזה במירון. זה מירון, אין ספק. והטעות של גליל תחתון גליל עליון, אפילו בשיחה בינינו יכולה ליפול. טעות טריוויאלית לחלוטין. צורי, האמונה הפופולרית בקברי צדיקים בקרב דתיים, מיסטים בעיקר, ומסורתיים שאינם בכלל דתיים, לדעתי המשך ראשית של אותה יהדות תמימה, אמירצית של ימי הביניים. האמירה הזאת מאוד סוחפת, היא לא מוטעת, אני מקבל את זה, אבל היא מאוד מזלזלת, היא לא מקבלת את הדרך שאני מנסה להציע פה. אני ניסיתי להתייחס
לעולם הדתי שלהם ברצינות רבה, לפענח את הסמלים שלהם, לפענח את השפה שלהם, ולהגיד, האנשים האלה שהם לא אוריינים, שהם לא אנשי טקסט, הם בהכרח דתיים. המושג דתי, לא דתי, הוא מונח מפייניקי של מדינת, של ארץ ישראל, של תקופת המנדט. אין חלוקה כזאת. אין חלוקה כזאת, חלוקה לא קיימת. והאמונה הפופולרית בקברי צדיקים היום היא לא מה שאני, לא מה שתיארנו פה. אבל ברור שהיא ממשיכה, היא עוד איזה פרק בתולדות הדברים הללו, היא אחרת לחלוטין. היום היא שותפים לכל. גם תלמידי, לא תלמידי חכמים, ליטאים לא לוקחים מזה חלק, אבל חסידים כן לוקחים מזה חלק. גם אם הם תלמידי חכמים גדולים. זה גלגול, זאת אמונה מעניינת שבכל דור צריכים לפרש את הרקע הדתי שהוא מסתתר מאחורי מחדש, כיוון שהרקע התיאולוגי שאנחנו ניסינו לייחס לו, לא עובר מדור לדור, כיוון שהוא בעל פה. כל דבר שהוא בעל פה לא מעביר, לא עובר כצורתו מדור לדור. עכשיו, אני הייתי רק רוצה להתייחס לדבר אחד בהתבטאות של צורי. המילה אמירצית היא מילה מודרנית. אמירצית זה אומר בור. ואני טרחתי להגיד במפורש שהמילה בור לא תופסת פה. הם עם הארץ, כיוון שהם מעמד שנקרא עם הארץ, בעיני חכמים. אותו מעמד לא אורייני, נקודה. האנשים האחרים שנמצאים בסביבה. למרות הקטע שהביאה גברת גרץ, נדמה לי, קטע בוטה ביותר שחכמים באמת כתבו, שמישהו כתב, גם חכמים זאת לא אמירה אחת. בתוכם יש גוונים. היה משפט גס ביותר, אני מדבר בתשובות בשאלות של השיעור, של הפגישה הראשונה, ששם הופיע הקטע הזה. זה נכון, יש את ההתייחסות הגסה מאוד לעם הארץ, ויש את ההתייחסות ההפוכה לחלוטין, של כבוד לעם הארץ, של סימפתיה לעם הארץ. כל הקשת הגדולה הזאת מסתתרת תחת חידה אחת גדולה. מיהו העם הארץ? בנושא הזה עסק ביכלר, שהזכרתי בפעם שעברה, שגנבתי ממנו את הביטוי עם הארץ הגלילי. עסק ידידי הטוב, המנוח, אהרון אופנהיימר מאוניברסיטת תל אביב. נדמה לי שפרופסור יאיר פירסטנברג עסק בזה גם כן. זה חידה לא פתורה. אני מציע את הפתרון שלי. אלה הם האנשים הללו שיש להם עולם שלם. הם לא אלה שהם לא חכמים. לא חכמים יש הרבה, אבל פה יש ציבור שאני הגדרתי אותו. הוא עגול, הוא ברור. ואני חושב שעם הארץ, בעצם ההגדרה שלו, יש משהו של כבוד לעולם שלהם. ואולי בפגישה הבאה, שאנחנו נתייחס ל... סיפור המכונן, כמו שקראתי לזה, לסיפור העל, למיתוס הגלילי, לא רק לעץ ולמעיין ולכל דבר אחר, אולי הדברים טיפה יעלו. כך שהביטוי אמרצית, יהדות תמימה אמרצית, אין זהות בין תמימה לאמרצית, עם הארץ זה תואר, זה התואר שמתייחס לציבור הזה. וזה מאוד חשוב לי שזה יובן, כי יכול להיות שאני טועה, אבל זאת הטענה שלי שאיתה אני רוצה שתצאו, גם אם אני טועה. שמואל ירושלמי, האם עץ קדוש שימש כחלופה? לא. עץ קדוש מתפקד אחרת לגמרי. יש בית כנסת, בית כנסת זה לא מוסד קדוש, זה בית כנסת זה מקום שמתכנסים ומתפללים. הוא יכול להחרב, יש כללים, מתי מותר להחריב אותו ומתי לא, הכל בסדר, אין בו קדושה. הדגשתי, המושגים שאנחנו מדברים, ואני לא מדבר על עץ ואני לא מדבר על מערה, המקום הקדוש הוא קדוש. בליבו יש את המקום שבו מזוהה קדושה, תרצו, תתייחסו לזה איך שאתם רוצים. כל אחד ממקומו, מהשכלתו, ממקומו, מתחושותיו הדתיות, איך שאתם רוצים. אבל הם מזהים קדושה, נקודה. לא בכדי זכרתי את השם המפורש אתמול, שמופיע באחד מספרי, לא מקובלים אפילו, שאומר, במקום זה וזה, במקם יהושע בן נון איקס, שם נתגלה לי השם המפורש. ברור? בתוך זה יש אנשים שמתייחסים לאותה קדושה בבקשה לאושר, לפקידת הכרה וכו' וכו' וכו'. אבל זה לא משנה איך מתייחסים לקדושה. אנשים מזהים במקום קדושה. בדיוק הדבר הכי פשוט, אני לא רוצה להשתמש בזה כי זה יפריז. כמו שאנחנו מתייחסים ביום הכיפורים כשאנחנו קוראים את סדר העבודה, לקודש הקודשים ולכהן, האיש, האדם היחידי שנכנס למקום, לכהן הגדול. שנכנס, כי אף אחד אחר לא יכול להיכנס. במחר, מחרתיים, הדברים האלה קצת יעלו כשננתח התנהגות במערה, באותה מערה שדיברנו אתמול, בגלגול המאוחר שלה כבר, כאשר מתנסח פולחן בתוכה. אז תזכרו את זה כדי שנחסוך מילים בפעם הבאה. האם עץ קדוש שימש כחלופה למעשה מילה בדיוק? לא, ודאי לא בדיוק.
גם מבחינה חברתית וגם קהילתית. הדבר המעניין הוא גם שהבית כנסת נמצא בתוך הקהילה. המקום הקדוש, אם אתם זוכרים את הדרך, ששמואל בן שמשון מתאר לפניו עץ, כשהוא מגיע לאלמה, הוא מתאר את זה במפורש, זה מחוץ. המקומות הקדושים, הם ברובם הגדול, הם לא בתוך קהילות, הם בחוץ. הם בשטח הפתוח. בסדר? מירון היא לא עיירה, היא מחוץ לעיירה. האלמה זה לפני המקום. כל מקום שדיברנו זה מחוץ לסיפור. וככה זה כלל כמעט קבוע. אז דיברנו על סוריה, עברנו שמואל ירושלמי, חווה, מה עם קשרי יהודים נוצרים ומוסלמים בעת הזאת? הו-הו-הו. זו שאלה גדולה שאני לא יכול לענות עליה. את מה שאני הייתי יכול להגיד עכשיו במשפט אחד מופשט לכאורה, אמרתי, אגב, ניתוח את התעודה הזאת. הם מאוד מסובכים, אבל אני אנצל את ההזדמנות להגיד דבר אחד ולשרש טעות. מערכת יהודים נוצרית, יהודית, בארץ ישראל, אינה דומה, למרות שבהיסטוריוגרפיה הארץ ישראלית, זה חוזר שוב ושוב, הפרעות תתנו וכו' וכו' וכו'. היחסים, מעמד היהודים בארץ ישראל, הוא כמעמד הנוצרים הלא לטינים. היהודים, המערכת היחסים היא סבירה בהחלט, יש דיאלוג ביניהם, אין מקרה של רדיפות או ניצול של סמכות מעבר לניצול המקובל, המעמדי שמתקיים במדינה פאודלית. כלומר, זה ארץ ישראל במקודה שונה לחלוטין. אז זה כדאי לזכור את הדבר הזה. זה דורש פירוט יתר, ומה שאמרתי כרגע הוא מאוד כללי, בהתאם לזמן שעומד לרשותי. הסיפור אכן מזכיר את מפגש משה בסנה, וכבר השתמשתי בזה גם במערך הדברים וגם אתמול. זה מזכיר, מי שאל את זה? אורי, וכל אחד יהיה אורי במקרה הזה. הסיפור הזה הוא סיפור של מקום קדוש. כך מתנהל מקום קדוש. כשהסיפור הוא יותר צבעוני ויותר עשיר, זה יכול להזכיר, ברור שאלה סיפורים טיפולוגיים. הם סיפורים טיפולוגיים, רק כשאנחנו עוסקים לא בסיפורים טיפולוגיים. הסיפורים שאני מביא הם פרטניים, אבל מאחוריהם עומד הסנה או דברים דומים מהסוג הזה. אתה מתאר את התופעה של המקודות בני, אתה מתאר את התופעה של מקומות קדושים בגליל כתופעה מקומית. מעניין שהעדויות הם של אנשים שבאו מבחוץ, האם לא מדובר בקדוש? כן. זו נקודה, זו שאלה מאוד מאוד חשובה, אבל עניתי עליה ברעיון שהיה איתי באתר של בית אביחי. אז אני לא אפנה אתכם לשם, אני מציע שתראו את זה, כי שם אני בטח התנסחתי טוב יותר, כי עברתי עליו וניסחתי אותו מחדש. זה נכון, הפריצה של האופי שאני תיארתי כל הזמן החוצה, מתנהלת כאשר המקום הקדוש הופך להיות ידוע מבחוץ, מגיעים אליו אנשים אחרים, זה משנה את כל אופי המקום. במקום, במקור, המקום הקדוש הוא מקומי, וכל ההתנהלויות שבו, כל האמונות שבו, מתנהלות מהתרבות המקומית, מהשפה המקומית, מהנוף, ואני חזרתי על זה כמה פעמים במהלך הפגישות שלנו, וזה נכון. לכן גם אני אומר, המקום הקדוש הוא לא בנוי, אבל מירון בנוי. מירון בנויה. הבנייה של מירון שמתחוללת לדעתי במאה ה-17, ועל פי המקובל עוד במאה ה-16, היא זאת שמחסלת את מירון כמקום קדוש מקומי. הוא הופך להיות מקום שמגיעים אליו מכל העולם היהודי, מכל המזרח התיכון, וכל התרבות של מירון משתנה מן הקצה לקצה. מי שנושא על כפיים את שינוי פני מירון, זה היהודים הספרדים שמתחילים את פולחן רשבי. רשבי היה גם קודם, שלא יהיה ספק שלא אטעה אתכם. אבל פולחן רשבי, כפי שמתנהל עם הופעת המקובלים הספרדים בצפת, הוא שונה לחלוטין. מירון דוגמה קלאסית. הנה, המקום נבנה, מאבד את האופי שלו, עד אז קבר רשבי היה ציון, כלומר, איזה סימון למעלה שמתחתיו יש מערה שאי אפשר להגיע אליה, אבל לא ניכנס לזה כרגע לקבר רשבי. זה יכול להיות סדרה בפני עצמה, אבל אכן היציאה מהמקומי אל המרחב הפתוח משנה את כל האופי של העניין. ואני התמקדתי כאן דווקא במקומיות, בתרבות הגלילית המקומית, וזה יעלה לביטוי גם בפגישה האחרונה שלנו, שמוקדשת למירון, אני לא אגיע לרשב"י. אנחנו נמשיך לטפל במהלכים שאת הצעדים הראשונים שלהם הצבנו כבר עד כאן, ונתקדם לעוד חצי צעד ושם נעצור. פרשת רשב"י והמאה ה-16, לא פרשת, רשב"י קדום אגב, זה מסורת תלמודית, או לפחות יש סימנים תלמודיים, אבל זה אני לא רוצה להיכנס, כי אז אני לא אגיע לשאלה האחרונה, וזמני בעצם תם אם אני זוכר את לוח הזמנים המקובל פה. היום אדון לכפר נוצרי, האם היות אדון לכפר נוצרי לא מוכיח? לא, בכלל לא, אדון לכפר הוא, זה משרה חילונית לחלוטין. כולם רואים אגב את השאלה או שרק אני יכול לראות אותה? אתם לא רואים? אז אני אקרא אותה. היות אדון הכפר הנוצרי לא מוכיח שיש במקום פולחן נוצרי. אזכור יום א' של הנוצרים ורק להסביר לקהל הנוצרים באירופה, של הישמעאלים, יום השישי הוא קדוש כמו שאצל נוצרים, אותם אתם מכירים יום א'. לא באלף רבתי, לא מקבל אף הנחה שמופיע כאן.
תסלחו לי על הנחרצות. היות אדון עפר נוצרי לא מוכיח שיש במקום פולחן נוצרי, אני מסכים בהחלט. האם אני אמרתי שיש שם פולחן נוצרי? אמרתי שיש שם נוצרים. והנוצרים מתייחסים למרחב הזה שבתוכו יש גם עץ קדוש, כמו שהישמעאלים וכמו היהודים. אזכור יום האב של הנוצרים בא להסביר לקהל הקוראים באירופה. מי זה הקהל הקוראים באירופה? האם הטקסט הזה פונה לקהל הקוראים באירופה? זה טקסט פנימי. זה טקסט פנימי שצומח מתוך עלמא עצמה להסביר את כוחו של של המקום הקדוש שלהם, ובא מישהו ואוסף את הדברים הללו, ורושם את זה גם כן, לאיזה צרכים, אני לא יודע. אין כאן שום קהל קוראים באירופה. של הישראלים, מראש שישי הוא קדול, לא, אני לא מקבל את זה בשום פנים ואופן. בעיקר לא על סמך הדברים שהמספר שם בפיו של אדון הכפר, שמאוד מאוד מרשימים. הדברים שהוא אומר, הם בעצם השלמה של ויכוח פסוידו-תיאולוגי. אין שום עוינות בדברים האלה. הוא בא ואומר, אם זה רצון האל, אז כך רצון האל צריך להתקיים. אין כאן שום עוינות, שום נוצרים שנמצאים מבחוץ, הכל בתוך המסגרת הפנימית שאנחנו עוסקים בה. האם אכן עם הארץ הוא אותו מעמד שאם לא, שום פנים לא. זה ביטוי מקראי שאין לו שום קשר אלינו. עם הארץ לא מלח הארץ. עם הארץ זה העם שמחוץ אלינו, האליטות. לא, שום פנים לא, סליחה, בעיקר על מה שהאליטות מקבלים היום. יש את החכמים שאנחנו לא יודעים מי הם, אנחנו יודעים מה גודלם, אנחנו יודעים מה גודלו של מעמד החכמים, האם זה מיעוט קטן, מה השפעתו, אין לנו מושג. זאת שאלה שלא נשאלה על ידי ההיסטוריונים, לא יודע למה. לא יודע אם עם הארץ זה העיקר, אני חושב שעם הארץ זה דבר פשוט. האנשים של הארץ הזאת, אלה שהם לא אנחנו, שנמצאים באותו מרחב שאנחנו נמצאים, והם נמצאים בצילנו, אמרתי את זה אתמול, השוויתי אותם בהשוואה וולגרית ליהודים מסורתיים. הם, ברור שהם מקיימים הלכות, מניחים תפילין, מתפללים, לא יודעים שלוש פעמים ביום כמו שנדרש, אני לא יודע מה הם אומרים בתפילה, מה הנוסח שלהם. לא שאני לא יודע, יש לי איזה את העמדות שלי, זה נוסח, זה לא הנוסח, לא השאלות שלנו. גם אני חושב שבית הכנסת הגלילי, שהוא מאוד עירוני, הוא לא זה, הוא לא חזלי. למרות שהמחקר הארכיאולוגי כל הזמן מנסה למצוא בחזל רפרנס למה שקורה. יש המון תרבויות בגליל. וכולם דורשות כל אחד דיון לעצמו, ולבדוק מי ומה ומה היחסים, לא עם חזל, שזה מאוד מפתה תמיד לבדוק, כי יש לנו משנה, תוספתא, מדרשי הלכה, מדרשים, אלא יחס לכל הקבוצות הפעילות, שכל אחד מהם דורשת איזושהי הגדרה לפחות. הסיפור מדגים את האפשרות של שני עמים שונים בעלי אמונות שונות לחיות יחד, מאוד אופטימי, אני מוכן להצטרף לאופטימיות הזאת, ובזה נדמה לי שה... הפגישה שלנו מסתיימת עד למחר בבוקר. תודה רבה לכולכם.